בפרס משמעות. הלו. שלום, ארי. כן. שלום לך, בוקר טוב, מדבר גיל ממחלקת זכיות של סופרווין. אתה לקוח שלנו במסלול למפעל הפיס, לקוח חדש. אני רואה שב-10 לדצמבר היה לך זכייה שופטה לחשבון, קרוב ל100 שקלים. אתמול פגעת באחד הטורים בפרס של 5 מתוך 6 וחזק. זה אומר שהפקד לך לחשבון ב10 למרץ זכייה נוספת של 720 שקלים. היינו קרובים מרחק נגיעה לפרס של 6. 6, עוד מספר, היינו מדברים פה על 1,000,000 שקלים, בעזרת השם פעם הבאה. עכשיו תבדוק כמה חודשים אני פה משלם. אתה 3 חודשים, אני רואה שגם נתנו לך פה הנחה משמעותית, אתה לקוח מאוד חדש. 720 ועוד 70, אתה כבר מעל 800 שקלים זכיות. אנחנו בכיוון חיובי, אל תשכח כמובן להמליץ על השירות, כמו שנתבקשת ברגע שהצטרפת, אתה במסלול הכי יוקרתי פה, למינימום 8 חודשים. ושוב, אנחנו רק בתחילת הדרך, אנחנו מדברים פה על זכיות של למעלה מ800 שקלים במצטבר, ובעזרת השם היינו מרחק נגיעה מפרס הרבה יותר גדול, אבל נעשה ונצליח, אנחנו בכיוון הנכון. שיהיה הרבה בהצלחה, ארי. אמן. רגע, מתי זה כבר נכנס? ב10 למרץ, תמיד זה עובר ב10. היה לך ב10 לדצמבר הפקדה, שהתחלת, ב10 למרץ יהיה לך הפקדה נוספת, הפעם 720 שקלים. ואתה יודע, עם כל כך הרבה טורים, שיטות והתמדה, אנחנו כמובן, כמו שאתה רואה, גם יודעים להביא תוצאות, ובתקווה, בשיחה הבאה, גם על הפרסים הגדולים יותר. אמן ואמן. תודה רבה. בשמחה, אדוני. שכם נפלא.